תקשורת שלום במציאות של סכסוך, האם עיתונות שלום חשובה במציאות פוליטית חברתית בישראל, והשאלה הנוספת שעולה בפנינו זה האם התקשורת הישראלית בשלה לאמץ אותה בהקשר של סיקור הסכסוך, ולנושא המעניין הזה שלא ברור מאליו שאנחנו מתכנסים בערב הזה לשוחח בנושא הזה, אני מזמינה לדסקס איתי שני אנשים מדהימים, כבוד גדול לשבת לצידם, ז'נאן בסול, עיתונאית עצמאית, לשעבר כתבת הארץ ודה מרקר, בבקשה. וניר חסון, כתב הארץ בירושלים. ברוכים הבאים. אז לשם ההתחלה, זאת השאלה שעומדת בפנינו, זה נושא הערב, וכדי שנגדיר את מרחב הנושא, מהי עיתונות שלום בעיניכם ומהי עיתונות מלחמה בעיניכם? אותה שאלה בהקשר של ישראל, איך אתם יכולים לפרשן לנו את המושג הזה? ערב טוב. התכתבנו קצת אתמול ואז כתבת לי על הנושאים ועניתי שאני לא כל כך מבין מה זו עיתונות שלום. ביום שישי האחרון הארץ פרסם, אור קשתי פרסם, שנסגר המרכז למחקרי שלום באוניברסיטת תל אביב. האוניברסיטה החליטה לסגור אותו ככה בהחלטה של רגע. וכשראיתי את הכותרת בעמוד הראשון ביום שישי אמרתי, נו, בסדר. אז גם מבחינתי זה יכול להיות המרכז לחקר הבאמים או דרקונים או עוד כל מיני דברים שלא קיימים. זאת אומרת, מה החשיבות בלדבר על שלום כשהוא לא קיים, הוא לא קיים בשיח הישראלי, הוא לא קיים במציאות הישראלית, בניגוד לעבר אין דיון אמיתי על איזשהו עתיד של שלום, אין מסע ומתן מדיני, אין, זאת אומרת, עכשיו עיתונות בכל שיעור מלמדים אותנו, בשיעור הראשון של עיתונות מלמדים אותנו שעיתונות עוסקת במה שמעניין וחשוב. וצריך להודות שנושא השלום בישראל היום הוא לא מעניין ולא כך חשוב, כי הוא לא, פשוט לא קורה, הוא לא קיים. מה שכן חשוב ומעניין לדעתי, זה נושאים אחרים, זה כיבוש, זה שוויון, זה זכויות אדם. זה הנושאים שמציקים ומחרבים את חייהם של מיליוני אנשים שחיים פה לידינו ואיתנו. ובזה עיתונות צריכה להתעסק. אז לשאלה הראשונה של מהי עיתונות שלום, התשובה שלי שאני לא באמת מבין ואני גם לא רואה איזשהו צורך. אני רואה עיתונות שלום לא רק כמשהו שמותאם או מסונכרן להלך הרוח לגבי הסדרה או שלום או הסכם שלום, או כל המונחים האלה שאנחנו שומעים יותר, אנחנו כבר לא שומעים שלום, אנחנו שומעים יותר הסדרה וכל העניינים האלה. אני מכוח הניסיון שלי בעיתונות הישראלית הממוסדת הוא שיש הימנעות מלדבר על האנשים שהם נחשבים בעין הישראלית כאל אויב, כאל בני אדם לכל דבר. אנחנו שומעים בתקשורת הישראלית על הערבים שהם יכולים להיות הפלסטינים אזרחי הגדה או עזה, או הפלסטינים אזרחי ישראל שתמיד גם מכנים אותם בשם ערבים ישראלים או ערבי ישראל, מבלי להיכנס לדקויות ולאופן שבו האנשים האלה חיים את החיים שלהם, אלא הם מגדירים אותם מראש באופן שכל הממסד הזה שמחפש הסדרה או אי הסדרה מבקש מראש את האזרחים הישראלים לחשוב עליהם. וזאת בעיניי
אחת הכשלים של העיתונות הישראלית של ימינו, שהיא בעצם מאוד פעמים, הרבה פעמים גם מדבררת את הממסד, במקום להרער עליו, במקום להגיד אנחנו רוצים לראות את הדברים אחרת וגם להציג את הדברים אחרת גם לאזרח, אלא בעצם היא פשוט הולכת לפי אותו הלך רוח, וזה מה שהיא עושה. איך עיתונות? בוא נדבר במסגרת הדיון שלנו, תקשורת שלום. אמורה לשקף את הדברים, בהתחשב בזכויות הפרט וסוגיות ביטחוניות, מה המקום של עיתונאי במסגרת הזאת? והתחלת לענות על השאלה הזאת. אז אני אחזור על מה שאמרתי קודם, עיתונאי צריך לדווח על מה שחשוב ומעניין. בעיניי אין דבר יותר מעניין מהכיבוש, כי הוא, זה המכונה האגרסיבית ביותר שמדינת ישראל מפעילה. היא משפיעה באופן ישיר על חייהם של מיליונים, היא משבשת את העתיד של הילדים שלי, והיא באמת, זאת אומרת, אין משהו יותר מעניין שקורה פה. ויש כל יום סיפורים שנובעים מהמכונה הענקית הזו, אז זה עונה על ההגדרה של חשוב ומעניין. ויש פה עניין נוסף שעיתונאי, אני חושב, צריך לנצל את הכוח שלו כדי לעשות טוב, וכדי, אמר אורוול, אני חושב, שעיתונאות היא כל דבר שמישהו, אני לא זוכר את זה לא מדויק, שמישהו מתנגד אליה, וכל דבר אחר זה פרסומת. זאת אומרת, אם אתה פרסמת ידיעה ואף אחד לא מתעצבן ממנה ואף אחד לא שופך את הכוס קפה שלו בבוקר וכועס וזועם, אז לא עשית עבודה טובה. זאת אומרת, אם כולם מרוצים, משהו לא בסדר. אם כתבת ידיעה ומוקדי הכוח מרוצים ממך, אז אתה לחלוטין מעלת בעבודה שלך. בגלל זה השאלה, תמיד יש את הוויכוחים האלה, האם ישראל היום הוא עיתון או לא עיתון. אז בעיניי ישראל היום הוא לא עיתון, פשוט בגלל העובדה הזו, לא בגלל שהוא לא מודפס על נייר, פשוט בגלל העובדה שהוא משרת את מוקדי הכוח, ועיתון בהגדרה, עיתונות היא לא, הרבה פעמים יגידו, עיתונות היא מראה, היא צריכה לשקף את המציאות. עיתונות היא לא מראה, עיתונות היא מבקר המדינה של המציאות, היא צריכה לתקוף את המציאות, לתקוף את מוקדי הכוח. זאת אומרת, ואם ראש הממשלה פותח את העיתון כל בוקר והוא יודע שהוא יהיה מרוצה, בהגדרה אתה לא עיתון, בהגדרה לא עשית את העבודה שלך. אני בעצמי נכנסתי לעיתונות כי רציתי, אולי זה היה נאיבי מדי, אבל רציתי באמת לתת קול לאנשים שהם בשוליים, שאף אחד לא משמיע את הקול שלהם. לא רק שהתעצבנו על דברים שאני כותבת, אלא באמת גם שיראו אנשים שאף אחד לא רואה ואף אחד לא כותב עליהם. בין אם זה פלסטינים בעיסאוויה, בין אם זה לשכת התעסוקה בוואדי ג'וז שכתבתי עליה סדרת כתבות, בין אם זה עובדות מתאילנד שעוברות הטרדות מיניות על ימין ועל שמאל, אבל משרד ההגירה לא כל כך, זה לא כל כך משנה לו ולא כל כך מעניין אותו. אז אני חושבת שבאמת העבודה של עיתונאי היא באמת גם להרער על הדברים ולבקר אותה, וגם באמת להביא את הקול של אותם אנשים שכולם פשוט דורסים ואף אחד לא שם לב אליהם, כדי באמת להעלות את השיח ואולי איכשהו להשפיע. נמצאים כאן באולם אנשים שמתחילים לכתוב או כותבים זמן מה, עושים כתבות כאלה בטלוויזיה ואחרות. אני רוצה לשאול אתכם, מה מניע אתכם? מה מחזיק אתכם בתחום הזה? ומה האופק שאתם רואים? מה שבאמת מאוד הניע אותי כשהייתי עיתונאית פרסי, כלומר כתבתי, זה היה באמת להשמיע קול ולדבר על דברים שלא מדברים עליהם. ועכשיו, בעבודתי כתחקרנית בסדרות דוקו, שגם בזה אני רואה סוג של עיתונות, עשיתי תחקיר לסדרת שור מולדת שהיא על הסכסוך, שעכשיו עלתה למסך. כשנכנסתי לשם, פשוט מאוד רציתי שהישראלי הממוצע, שהוא החבר שלי מפלורנטין, ואנשים שאני רואה ביומיום שלי, ידעו עליי את מה שאני יודעת על היהודים, כי היהודים הישראלים כמעט ולא יודעים כלום על הנרטיב הפלסטיני ועל גם הפרספקטיבה הפלסטינית ואיך באמת פלסטיני דור ראשון, שנישי, שישי לנכבה חושב. ואחרי זה לקחתי חלק בסדרת, סליחה על השאלה, בערבית,
שהיא דווקא כן הייתה מופנית לציבור ערבי, ופתאום הבנתי שאני לא צינית כמו שאני חושבת, ושאני באמת מאמינה שהחברה הפלסטינית בתוך ישראל, שאני מגיעה ממנה, יש לה פוטנציאל שינוי, ואני מאוד רוצה שבאמת תשתנה, ותהיה יותר פתוחה, יותר סובלנית, יותר מתקדמת. אז בעיניי זה נראה לי הדברים שכן מניעים אותי, שאני רוצה פשוט שהמקום יהיה יותר דומה לי בצורה מסוימת, וגם שקצת, לא יודעת, להתקדם לאנשהו, שיהיה שינוי כלשהו. אני נורא כועס על ירושלים, זאת אומרת, זה התחושה המרכזית שאני מרגיש, ואני חושב שזה מה שמניע אותי. אני כועס בשמם של תושבי עיסאוויה ובשמם של אנשים אחרים פה בעיר שלא חיים את החיים שמגיעים להם. וכעס זה תכונה מעולה לעיתונאי, אני חושב, אם אתה לא כועס מספיק זה יהיה קשה לכתוב מהלב. אז זה דבר אחד, אבל אני לא אסיים בכזה בכעס, כן. אני דווקא מעט אופטימי, אני חושב. אני חושב, התבקשתי ביום העצמאות 70 לכתוב על יום העצמאות 100 של המדינה. וכתבתי תסריט מאוד אופטימי, על איך נשיאת מדינת ישראל יוצאת מטקס ההזכרה לחללי צה"ל בהר הרצל, עולה על איזושהי רחפת כזאתי, שלוקחת אותה לליפטה ושם היא מצטרפת לנשיאת פלסטין ולנשיאת הפדרציה, והם הולכים לטקס לזכר הנכבה. תודה רבה מכל הלב על השיח המעניין. עושה להם נזק בזה שהיא מנתקת אותה מאבא שלהם ומכל המשפחה של האבא שלהם. כי הסבא שזה אני, מאחיו של האבא, להבני דודים, אני כועס על המערכת שמאפשרת לאימא את ההתנהגות הזאת של גרימת נזק לילדים, אולי שלא באשמתה, אולי היא חושבת שהיא עושה טוב לילדים. ילד שגדל עם אבא ואימא מגיע להישגים כי המשפחה דוחפת אותו להישגים, כי המשפחה תומכת בו, כי המשפחה כשהוא עושה שיעורים ומתקשה יודעת לעזור לו, ופה היא מנתקת אותו מדוד שהוא אקדמאי, מסבא שהוא אקדמאי, שיכולים לדחוף את הילדים, שיכולים לעזור להם. כל אחד מאיתנו מחכה לנס, אחד מחכה לנס שהוא יראה את הילדים שלו, השני מחכה לנס שהוא יוכל לגור בבית כמו שצריך, השלישי מחכה לנס שהוא יוכל לגמור את החודש. אנשים מתאבדים בגלל כל המוסדות, בגלל החוק שאינו שוויוני. קורבנות של הרווחה, קורבנות של בתי המשפט, קורבנות של בתי הדין. הנכד שלי הוא נכד נכה, הוא חרש, והיה הוא אהב אותי. היום הוא רואה אותי, הוא בורח ממני. לא רוצה לראות אותך יותר, הוא אומר. ולא עשיתי לו שום רע, רק דחפתי אותו קדימה. כמה שהוא אהב להיפגש איתי, כמה שהם יושבים ברכב שלי, הוא היה לומד. היה לי אמביציה להכניס אותו לחמש יחידות מתמטיקה, ונתקות, נתקע אותו. אולי יש לריב עם האבא. יש לה במשפחה שאוהבת אותה.
גבר היום שמתגרש, הוא אבא לשני ילדים, משכורת קואליציונית של 800 שקל, נגמרו לו החיים, הולך לגור אצל אמא ואבא שלו. עזבתי את העבודה מהפדיחות, לא רציתי לחזור. כל החיים שלי נהרסו. מרוויח 8,000 שקל, משלם 3,400 שקל מזונות על ילד. פשוט המדינה אונסת אותנו. אי אפשר לוקחת מהורינו, מטיבית האחריות מלגדל את הילדים. איזה מין דבר זה, נשים רוצות שוויון? אנחנו בעד נשים, אנחנו בעד העצמה נשית, אנחנו אוהבים נשים, אנחנו לא נגד נשים. אנחנו נגד הפלות שנעסוק פה כנגד אבות בישראל, כגבר. אתה, שופטים אותך כשאתה נכנס לבית המשפט לפי מה שיש לך בין הרגליים. וזה לא אמור להיות ככה. כשבוחנים את כותרות החדשות על המאבק החרדי נגד חוק הגיוס, זה לא מפתיע שרוב הציבור החילוני מתנגד למחאה ותופס אותה כקיצונית ולא לגיטימית. אבל חוק הגיוס החדש, שנחקק בשנת 2014, נתפס על ידי חלק מהחרדים כגזרת שמד, וניסיון לכפות עליהם לשנות את אורח חייהם. הלו, שלום עליכם, הרב וייס? ביררתם על הנושא של העריקים ועל בת ישראל, על המידע הזה שהיה בלילה? אוקיי, בסדר. תודה רבה לכם. תודה רבה, רב. 30 חבר'ה ובת ישראל בחורה, חרדית. מה, נעצרו? כן. גבריאל סעדה מאשקלון, פעיל מרכזי במאבק נגד חוק הגיוס החדש, מפעיל קו הסברה לציבור החרדי, שפועל כרדיו טלפוני כשר, דרכו הוא מנהל את מאבקו נגד גזירת הגיוס. גם הרבה עכשיו אנשים שישמעו את הכתבה הזאת לא יבינו בכלל מה אני רוצה ועל מה אני נלחם. אנחנו פשוט נלחמים פה על הבית. הבן שלי לא מתאים למסגרת הזאת, כי זה הרס לכל מה שאני עמלתי והזעתי במשך 18 שנה על הילד, ואתם באים ופשוט חותכים את הכל מהשורש. צבי פרידמן, בחור ישיבה מבית שמש, ישב בכלא חודשיים כיוון שסירב להתגייס לצבא. למה להישאר בישיבה ולא לצאת ולא להתגייס? זה פשוט כי אני יודע שאם אני אתגייס אני אאבד לי כל הדרך שהתחנכתי מאז שהייתי קטן, והכל ייהרס, ולא רק זה ייהרס, ייהרס הדורות הבאים שלי. שיעור העוני בחברה החרדית גבוה במיוחד, ועומד על 52% לעומת 19% מכלל האוכלוסייה. מה שהופך הטבות כלכליות שהצבא מציע לאטרקטיביות במיוחד. וזה מה שהציעו לאהרון מההתנחלות החרדית הענייה מודיעין אלית. לאחר ביקור קצר בכלא, הצבא הציע לו לימודים ועבודה, מה ששכנע אותו להתגייס. אז בהתחלה באמת לא רציתי להתגייס, ואפילו ישבתי בכלא כ10 ימים, אבל לאחר מכן שכנעו אותי ואמרו לי שזה מסגרת שמותאמת לחרדים במיוחד, ואתה תקבל לימודים ואתה תקבל הרבה הטבות. לא קיבלתי בסופו של דבר את מה שהבטיחו לי, והרמה של הדעת באמת לא הייתה מספקת, אז נפרדתי מהצבא. ישבתי עם חבר'ה שהיו בשחר, היו בנחל החרדי, היו בכל מיני מקומות זה, וכולם אומרים לי, אם אתה רוצה להישאר חרדי, זה לא בשבילך. שבת, אין כמעט סיכוי לשמור שבת שמה. הם אומרים שזה בלי בנות, זה נפרד, זה לא נפרד, יש שם המון בנות. חוק הגיוס החדש קובע מכסות ויעדי גיוס לחרדים שגדלים משנה לשנה. אך ההסכמים הקואליציוניים עם ש"ס ויהדות התורה משמרים את הפטור משירות לבני הישיבות החזקות והמקורבות למפלגות החרדיות. לעומתם, בני הישיבות שאינן מקורבות למפלגות החרדיות, בעיקר מעדות המזרח, מחויבים להתגייס. קרוב ל-70-80% מהבחורים שהצבא גייס אותם, הן בכפייה והן בפיתויים, זה מעדות המזרח. אתה מבין שהמדינה מבינה שהבטן הרכה זה אנחנו. אנחנו אלה שאף פעם לא מתקוממים, תמיד יושבים בשקט. בגלל שהתחילו פה עם מלחמה איתנו, וגם עכשיו, כשיש חוקים כאלה, אז פשוט אף אחד לא מתייצב, ופשוט משתדלים בוא לשתף פעולה. לאחר שאהרון הבין שההבטחות של הצבא בנוגע לשמירה על אורך חייו הדתי לא התקיימו בפועל, הוא סירב להמשיך את שירותו ונשלח לכלא הצבאי. שם הוא עובר לאגף הבידוד בשל סירובו ללבוש מדים.
כשגררו אותי, אם אני לא טועה, בפעם הראשונה לבידוד, דרכו על הציצית שלי והיא נקרעה. לקח הרבה מאוד זמן, למרות שביקשתי עד שהביאו לי ציצית חדשה. אהרון מנוע מלהרחיב על ההתעללות שעבר בבידוד, מכיוון שהוא נמצא בהליך משפטי נגד הצבא, ומיוצג על ידי הוועד הציבורי נגד עינויים. עורך דין נועה לוי, המייצגת את אהרון, מלווה מספר מקרים של התעללות בבתי הכלא ואלימות משטרתית כלפי חרדים. אדיר מלכה, מפקד מחלקה בכלא 4, הורשע בין השאר בכך שהוא חנק אסירים, טלטל אותם, דפק את הראש שלהם בקיר. חלק מהתלונות שהוגשו כלפיו דיברו על כך שהוא ריסס אסירים בגז מדמיע. וגם התלונה של הבחור מודיעין עילית מדברת על התעללות מהסוג הזה. אלימות ישירה, סוהר שבאמת מגיע ותוקף בחור חרדי פסיבי לחלוטין. אך האלימות כלפי החרדים לא נשארת רק בין כותלי בית הסוהר. אנחנו רוצים להשמיע את הקול שלנו, ולפעמים אנחנו עושים את זה. יוצאים לרחוב, קוראים תהילים, עושים כנסים של תפילות, מחאות לגיטימיות. אנחנו לא פה רחוק. משטרה שמגיעה למקומות האלה מתייחסת אלינו באלימות, דחיפות, דם ומכות, הפלה של אנשים מבוגרים על הרצפה, מרדפים אחרי ילדים קטנים בשכונה, בני 9 ו-10. מפגין חרדי שהולך לדבר עם השוטר, עם ילד, עם ילד קטן, פעוט על הידיים, ואומר לו, תרגיע את השוטרים שלך, האנשים שלנו כאן חוטפים מכות רצח, אנחנו נלך למחש. והשוטר בא ומושך אותו בזקן, הפיל אותו לקרקע עם הילד, עם הפעוט על הידיים, ואמר לו, עכשיו יש לך מה לספר למחש. ואכן, האימות החריף בין המדינה לזרמים החרדיים שנאבקים בחוק הגיוס הוביל את האחרונים להסתייע בארגוני זכויות אדם. החיבור בין חברה שמרנית כל כך לבין ארגוני זכויות אדם ופעילי שמאל אולי מפתיע, אך נראה שלפעמים ניתן למצוא השקה ביניהם. זה בדיוק אותו רעיון, רק שזה כאילו אתה בעצם אומר, תשמע, הערבי גם הוא בן אדם כמוני בדיוק, כן, גם הוא... אני יודע מה, הוא צלם אלוקים, הקדוש ברוך הוא גם ברא אותו. אני לא יכול לבוא ולהטיל עליו, אני יודע מה, טרור, לא יודע מה, איך תקרא לזה. זה מצפון. לך יש את המצפון שלך, וזה בדיוק, לפי דעתי, ממש דבר מאוד מאוד קרוב מהרעיון אצלנו. אני לא יודע איך אתה היית מתנהג, אני, אם אנחנו חס ושלום היינו גודלים שם. בדיקוי הזה שהם חוטפים. כן, חוטפים דיקוי. אם אתה היית סגור בעזה, אני לא יודע מה היית חושב ומה זה. אז לשפוט אותם, אנחנו לא שופטים אותם. זה שהמדינה לא הצליחה להסתדר איתם 70 שנה, שוב פעם, תעודת עניות של המדינה, של הממשלה. דובר צה"ל סירב להתראיין לכתבה, אך מסר בתגובה כי מספר החרדים המתגייס לצה"ל ומשתלב במגוון תפקידים הולך ועולה. גיוס החרדים נעשה בהידברות ולא בכפייה, הגיוס משמש מנוף לחיים האזרחיים גם עבור האוכלוסייה החרדית. בעצם צה"ל אומר, אני רוצה לשלב חרדים בשירות הצבאי. זה חלק חיובי מהרצון שלנו בעצם לשלב את החרדים בחברה, אבל כשנערים נלקחים בכוח, באלימות, לפעמים מהבתים שלהם באישון לילה, ועוברים כזו מסכת של התעללות, לטעון שזה בא לשפר את השילוב של החרדים ואת התחושה הטובה, החיבור בין החרדים לחברה הישראלית, זה מגוחך. انا عندي 4 اولاد وثلاث بنات في الليل الاولاد بيقوموا مرعوبين بنصدموا عن الاكل كمان حاله نفسيه يعني مدمره بالنسبه للاطفال عده مرات يرحلونا من البيوت يخلونا من البيوت بحجه منورات من الصبح بدري بيجوا من الساعة بيجوا تقريبا على الساعة 5 بيجبروك والأولاد نايمين بيطلعوا الأولاد صغار من الفراش وهم نايمين حتى هم ما يكونوا صحيين 100% بيقيموهم بالقوة إجباري بيطلعوهم برا البيوت وبقولوا هذه منطقة بدها تصير منطقة عسكرية يطلعونا في العراء في عز الشمس في عز الظهر الساعة 12 رغم أنها الأرض زراعية بيخلوها تصير خرابات للمنورات هي رغم أنها في عندهم
مناطق صحراوية عندهم مناطق خالية من السكان انهم يتدربوا فيها، لكن بقصدوا انهم يتدربوا في المناطق اللي فيها المواطنين حتى يقوموا في تهجيرهم وترحيلهم من المنطقة. شوف احنا في منطقة حمصة اللي هي كانت مهولة بالسكان، من الضغوطات اللي صارت على السكان اغلبها رحلت، ما في حياة طمأنينان اللي مثلا تكون حياة زيها زي باقي الأطفال اليهود، بدنا نقول المستوطنات اللي حوالينا ما بيجوا يناوروا حواليها، ما بيجوا على الطفل اليهودي يقولوا له قوم من فراشك الساعة 5 والساعة 4 في الليل، لا ما بيقولوا له هيك، هذاك بيقدموا له حبة شيبس بيقولوا له تفضل هاي حبة شيبس، ما بيقولوا له لا ابن خذ حبة شيبس، بيقول لا ابن خذ حبة شيبس ونام. هذا اللي بصير عندنا نحن وعند أطفالنا هذي.